שם האב. שם האב? יופדר, אחמד. שם האם, מדר. כחלק ממאבקם של מבקשי המקלט לשפר את מעמדם, הם נפגשו לאחרונה עם פעילים חברתיים, כדי לבחון את אפשרות הצטרפותם לאיגוד העובדים הגדול במדינה, ההסתדרות, בו לא הוגדו עד היום מבקשי מקלט. הפנייה, כן, היא להצטרף להסתדרות, היא באמת חלק מתפיסת העולם של לעובדים מגיעות זכויות ובני אדם שווים. מגיע להם הגנה ומגיע להם שמין אנשים חזקים יותר, אם זה מעסיקים ואם זה מהממשלה, יעמדו איתם שאר העובדים בסולידריות. עד היום, ההסתדרות לא השמיעה את קולה נגד שלל החוקים שפוגעים בזכויות העבודה של מבקשי המקלט. כמו למשל חוק הפיקדון, שמקזז 20% משכרה מדי חודש. והתקווה היא שעם הצטרפותם להסתדרות, היא תחל לעשות זאת. נוח לה לא להתערב, כי אף אחד מכם הוא לא חבר הסתדרות. אם היינו במצב שבו אנחנו כבר היינו אחרי שלב ההתארגנות והקהילה הייתה חלק מההסתדרות, יכולנו להסביר את זה באופן יותר ישיר. ולהפעיל את ההסתדרות במאבק נגד החקיקה הזאת, כמו שההסתדרות מתערבת הרבה פעמים במאבקים נגד חקיקות שליליות של הכנסת או של הממשלה. הוא אומר לנו, אנחנו מהגרי עבודה. הוא לא מכיר אותנו כפליטים, הוא קורא לנו מסתננים, מהגרי עבודה. בוא נגיד עכשיו, אם הצטרפנו בהסתדרות, זה אומר, כן, אנחנו מהגרי עבודה. גם פליט. צריך לעבוד, הוא צריך לאכול, וברגע שאתם נמצאים כאן וגם אם יש ויכוח על המעמד שלכם, עדיין יש לכם את הזכות להתאגד. זה לא סותר את מעמדכם כפליטים. אז 13 מבקשי מקלט הגישו טפסי הצטרפות להסתדרות, אבל עד לרגע זה אף אחד מהם לא התקבל כחבר בארגון. נדמה שנוצר בלבול בירוקרטי, אולי בגלל שמדובר בתקדים. כן, זה עובדים זרים, הם רוצים למלא טופס, זה לא חברי הסתדרות, הם רוצים להשפיע בכל מיני כיוונים. אני לא יכולה אבל להכניס אותם למערכת שלי. עובד זר יכול להיות חבר הסתדרות. לא, אני לא יודעת אם זה אפשרי. אוקיי, אז איך אפשר לברר את זה? אני אבדוק את זה ואני אתן לך תשובה. אנחנו הגשנו את הטפסים למחלקת מרשם החברים של ההסתדרות, וטענה שמחמת העובדה שהם אינם בעלי תעודת זהות ישראלית, היא לא יכולה לקבל את הבקשות. לאחר מכן, בשיחה נוספת שהיא קימה עם פעיל אחר שלנו, היא אמרה שהנושא ייבדק מחדש על ידי ההסתדרות, נוכח הוראות חוקת ההסתדרות, שקובעות שאין להפלות אנשים על רקע האזרחות לאום או קריטריון בלתי רלוונטי אחר. על מנת לקבל תשובה ברורה, הטלוויזיה החברתית פנתה לדובר ההסתדרות, ושאלה מה עמדתה הרשמית של ההסתדרות בנוגע לצירוף מבקשי מקלט כחברים בארגון. בתגובה נמסר כי בהתאם לחוקת ההסתדרות, ציבור מאגרי העבודה המועסקים בישראל, כמו יתר אזרחי ותושבי המדינה, רשאים להתקבל כחברים בארגון. אז על פי התגובה החיובית, נראה שההסתדרות מתכוונת לעמוד בחובתה לדאוג לכלל העובדים ללא קשר למעמדם, ולשמור על זכויותיהם. אנחנו בכל אופן נמשיך לעקוב עד שזה אכן יקרה גם בפועל. לא יעלה על הדעת שבמלונות בתל אביב, למשל, נמצאים כתף אל כתף עובדים שהם עובדים ישראלים ועובדים בלתי ישראלים. העובדים הלא ישראלים לא מאפשרים להם התארגנות במסגרת האיגודים המקצועיים. מה הפמיניזם בעיניי? זה היגיון בריא. כשמדברים על פמיניזם, אנחנו מדברים על זכויות, ואי אפשר לעשות את ההפרדה בין המאבקים השונים. גדלתי בחורה דתייה, ילדה דתייה, ועולם לא שמעתי, אסור לך כי את אישה. האתגר הכי קשה שנשים טרנסיות עומדות בפניו, הוא מאבק על הכרה זהותית, על האפשרות או על הקיום של זהות נשית מגוף זכרי, וגם סקסיזם ומיזוגניה, שזו שנאת נשים, שנשים טרנסיות נאלצות להתמודד איתן. ברגע שמנסים למנוע איך להיות במרחב, את פתאום מוצאת את עצמך בתוך מאבק. פתאום את שמה לב שבכל מיני מודעות מורידים נשים, ופתאום את רואה שיש בעיה לנשים להתקדם, או שאנשים מרגישות שקשה להם להתקדם. אם אין אפליה, אמור להיות לך ייצוג שווה של האוכלוסייה בכל מקום. אם יש שינוי בייצוג שאין לו הצדקה, יש בעיה שצריך לטפל בה. החברה הערבית, אני לא צריכה לחדש לכם, שהיא חברה שהיא מופלט. אם אנחנו לוקחים את המקרה של נשים פלסטיניות בישראל, אז לקחת שהם גם מיעוט לאומי, שהוא חווה גזענות, וגם לקחת את העניין המגדרי, אוקיי, שהם גם נשים וגם נשים ערביות פלסטיניות בתוך חברה שמרנית. כדי שאישה תוכל להגיע למה שהיא רוצה להגיע אליו, כדי ללכת לאקדמיה, כדי לפתח קריירה, מישהו צריך לטפל בילדים שלה, מישהו צריך לנקות את הבית. אמרתי מישהו, התכוונתי מישהי.
מישהי צריכה לעשות את זה. והנה, יש כאן נשים, נשים מזרחיות, הן לא צריכות עכשיו להתפתח לנשים ממעמד נמוך יותר. אז הם יעשו את הדברים האלה. אני חושבת ש... בארגונים פמיניסטיים יש עדיין את התפיסה המובנת מאליה שנשים הן סיסג'נדריות, ובשיח כזה נשים טרנסיות בעיקרון מופלות, כי הן חולקות את העול של נשיות במרחב, אבל לאו דווקא את אותם שירותים והזדקקויות מדיניות. לרוב, אוקיי, המיינסטרים הפמיניסטי הישראלי עד היום אינו מוכן לעשות את ההבנה הזאת ולקבל את ההצטלבויות של המאבקים האלו. אפשר להתעלם מזה שיש גזענות גם בתוך פמיניזם, בדיוק כמו שיש גם מיזוגניה בתוך מאבק אתני. המון מקרים, מקומות שנורא נורא חשוב בהם ייצוג נשים. לא חשוב בהם ייצוג של נשים מזרחיות. ההתייחסות כל הזמן אל האישה המזרחית, זאת אומרת, כאל מישהי שצריכה שיגאלו אותה, שיעזרו לה. אנחנו... נעשה את המאבקים על הזכויות שלך כאישה בתוך החברה שלך, בתוך התרבות שלך, ואנחנו נציל אותך. אנחנו לא צריכות שאף אחד יציל אותנו, ומבחינתנו זה מאבק אחד. לפני כמה אלפי שנים, לנשים היה מעמד אחר בכלל בעולם, לאו דווקא בדת. וכתוצאה מזה, הרבה מהסיפורים שאנחנו שומעים, הם סיפורים על נשים שישבו בבית, אבל לא בגלל שהדת השאירו אותם בבית. אני לא חושבת שהדת מדירה נשים בכלל, אני חושבת שהאנשים משתמשים בזה ומנצלים את זה, כי זה נוח להם, בגלל שככה הם יכולים להשאיר את האישה בבית. ברגע שיש מאבק שכולל בתוכו גברים ונשים, תמיד תהיה איזו קדימות לגברים. זה לא שאנשים יצאו מהמטבח וגברים נכנסו אליו. אני חושבת שמי שרוצה ליישב בין הפמיניזם לדת, יכול. ומי שרוצה למצוא סתירה, ימצא סתירה. מאבק טרנסי ומאבק להט"בי ומאבק פמיניסטי, כי הרעיון או הבסיס של פמיניזם הוא שוויון. זאת אומרת, הוא שוויון מגדרי. Brothers, they have passed through hell to come here. I know because I know the story of all the people who crossed Sinai desert. So I am really, really happy that you are here today, showing your solidarity, showing for your human rights value. That is, they deserve. They deserve really for what they have passed through. And I wonder that there are some people that are pro-deportation, which is very strange. In 2018, that to hear that someone wants to deport the people to the other country, which is the country which they don't recognize them. They don't give them the right to live. They don't give them the right to survive. So, please be by their side. Be always by their side, because this deportation, it has not to happen. אני אישה ישראלית, אבל עוד לא הוטמעתי בחברה, וזכויות של שוויון ובחירה לא חלות עליי בשלמותן. סליחה. מתישהו בעתיד מצפים שהשחור שלי יהפוך ללבן, או לפחות יתקרב לגוון המזרחי, סך הכל החלטה נבונה, ברור שאז ישתייך לקבוצה העליונה. במחשבה שנייה אני מגלה שהכי קל ונכון לחיות כזכר בעיר לבנה. אולי בכלל כדאי לי להוסיף לעצמי פין, מעניין אם אסבול יותר כשחורה לשעבר שעברה שינוי מין. אני אישה. המעמד הזה מאוד מרגש. ההודעה על קבלת הפרס נחתה עליי כרעם ביום בהיר, או ליתר דיוק כקרן שמש מבין העננים. טוב שבניגוד לטקס האוסקר ניתנה לי התראה של חודש מראש כדי להכין את הלב
בניסוחו של השואל מהנסיך הקטן. הטקס הזה מרגש הן בשל תנועת יש גבול שיזמה את הענקת הפרס, הן בשל חברת וחברי ועדת הפרס המכובדים, הן בשל מי שיזם את הגשת מועמדתי יהודה מלצר, והן בשל מי שעל שמו נקרא הפרס פרופסור ישעיהו ליבוביץ. בעת שהייתי סטודנט למשפטים באוניברסיטת תל אביב בתחילת שנות ה-80, השתדלתי שלא להחמיץ אף הרצאה שלו בתל אביב, בין שהייתה בין כותלי האוניברסיטה ובין שהייתה בכל מקום התוועדות אחר. בעקבות אחת ההרצאות אף שלחתי לו מכתב עם הערה לגבי דבריו על בגץ שליט בשאלת מי הוא יהודי לפי חוק השבות. בכל הנוגע להגהות אין עליי מורה מאיש אלא מוראו של הדין, והוא כהרגלו אף טרח להשיב, השיב לי בכתב ידו על פיסת נייר מקרית שמצא בבית. יש לי הערכה עצומה לפעילי ולפעילות יש גבול. אני נמצא בקשר מזה עשרות בשנים עם שניים מהאבות המייסדים ומהפעילים המסורים והבלתי נלאים ביותר, יואב הס וישי מנוחין. כפי שכבר תמר הזכירה, לפני כשנתיים נסעתי איתה לכלא 6 באתלית כדי לבקר את העיר קמינר שהייתה כלואה באותה העת ושוחררה משירות צבאי רק לאחר תקופת מאסר של 155 ימים. כשיצאנו אמרתי לתמר שסוף סוף נוכחתי לדעת כמה אמת יש בקלישאה החבוטה הזאת, באנו לחזק ויצאנו מחוזקים. אני מלא הערצה לכל אותם סרבנים וסרבניות שמוכנים להקריב את חירותם כדי להישמע לצו מצפונם שלא לשרת את הכיבוש. במיוחד אותם בני ובנות 18 שעמדו על דעתם בגיל כה צעיר עם השקפת עולם מגובשת ונחנו באומץ לב שלא לזרום עם הזרם. הכי קרוב שהגעתי אי פעם לסרבנות היה בשנת 2002 כשהוקמה תנועת אומץ לסרב. פניתי בדחילו ורחימו לפעילים מרכזיים בתנועה ושיתפתי אותם בשאלה האם אני כשיר לחתום על הקריאה שלא אשרת בשטחים, למרות שבאותו זמן כבר הייתי איש מילואים של הסנגוריה הצבאית ולא היה סיכוי אמיתי שאקרא אי פעם לשרת שם. לאחר קבלת האישור חתמתי. תודה מיוחדת לתמר שבילתה בשבועות האחרונים איתי, כלומר עם דמותי, שעות רבות מדי והשקיעה לילות כימים להכנת הדברים המרגשים והעמוקים. במהלך כל התקופה הזאת עברתי חקירה נגדית כפי שרק תמר יודעת לעשות, אחרי ששכללה אותה לדרגת אומנות לאחר שחקרה מאות אנשי שבק במהלך אלפי דיונים על מעצר מנהלי. עד כמה שהדבר יישמע מוזר אולי, תמר צעירה ממני בשנה, למרות פער של 33 שנים בינינו. דהיינו, תמר היא עורכת דין צעירה ממני בשנה. למדנו במקביל בפקולטה למשפטים לפני 33 שנים, אני במסלול יום והיא במסלול ערב שהיה קיים באותה עת. הכרנו רק עם תחילת עבודתה כעורכת דין באגודה בשלהי 1987, והקשר הלך והתהדק כשחזרתי מלימודי התואר השני בוושינגטון במסגרת תוכנית המשפטנים של הקרן החדשה לישראל, והצטרפתי כעורך דין באגודה בספטמבר 1989. בזכות תמר זכיתי גם אני באותה התקופה לטפל בהפרות זכויות האדם בשטחים הכבושים ולעבוד ביחד איתה על עתירות לבגץ נגד גירוש, עינויים, הריסת בתים, מעצרים מנהליים, צווי תיחום מגורים ודרישה לשחרר את העצורים בכלא אלחיאם בדרום לבנון. חשרת אבים מאיימת עלינו. שרת המשפטים דוהרת על D9 ובשיטת עוד דונם ועוד עז מובילה בנחישות את שיירת הסיפוח. היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט בידו האחת מתייצב באומץ מול הממשלה ומול הכנסת ואומר בבגץ בקול צלול וברור שחוק ההסדרה אינו חוקתי, ובידו השנייה מוצא דרכים יצירתיות כדי להכשיר גזר אדמות פלסטיניות לטובת מאחזים. שרת התרבות מירי רגב מצפה שנשיר הללויה, במאמר מוסגר אני חייב לציין, שלמרות התדמית של חובה מושבע של מוזיקה קלאסית שדבקה בי משום מה, אני מאוד אוהב את גלי עטרי. שרת התרבות מירי רגב מצפה שנשיר הללויה ונרקוד כולנו לצלילי החזון המשיחי והפשיסטי שלה,
במסגרתו אין לאומן זכות לקבל תקציבים מהמדינה, אם הוא פוגע לשיטתה בשם הטוב של המדינה, בכבודם של חיילי צה"ל, או מותח ביקורת על מדיניות הממשלה. שר החינוך נפתלי בנט מעביר את מערכת החינוך סדרת חינוך של הדתה, ומצנזר ספרים והצגות בכדי להגן על נפשם הרכה של ילדי ישראל. רכבת החקיקה האנטי-דמוקרטית דוהרת במהירות מופרזת, חוק הנכבה, חוק החרם, חוק ההדחה, חוקי העמותות, הצעת חוק הלאום, הצעות חוק להגביל את סמכויות בית המשפט העליון, לאסור על שוברים שתיקה לדבר בבתי ספר, לאפשר מינויים פוליטיים של יועצים משפטיים במשרדי ממשלה, ועוד ועוד. רכבת זו מאיימת להוריד את כולנו מהמסילה. למסע הדה-לגיטימציה נגד ארגוני זכויות האדם, שותפים גורמים פוליטיים רבים, החל מראש הממשלה, עבור בחברי כנסת מהספסלים האחוריים, וחלה בארגונים שצצים כפטריות אחר הגשם, ושכל מטרתם להכפיש את ארגוני החברה האזרחית ופעיליה. ראשי השלטון סוברים שכולנו חיילים בשירות המדינה וחזונם הפוליטי. זאת בניגוד גמור לדברי ישעיהו ליבוביץ' שאמר, בגלל מדינה בני אדם הורגים ונהרגים. זו כל ההיסטוריה האנושית. זה ברור שבשבילי למדינה אין לה אלא משמעות אינסטרומנטלית בלבד. אין לה שום משמעות ערכית. ואינסטרומנט נידון לא לפי מהותו. אינסטרומנט הוא חסר משמעות, אלא כיצד משתמשים בו. מומחים ישראלים בעלי שם עולמי לתולדות הפשיזם, פרופסור זאב שטרנהל, שהוא גם חבר ועדת הפרס ונמצא כאן עמנו, ולהיסטוריה של השואה, פרופסור דניאל בלטמן, מתריעים בתקופה האחרונה בשער, נגד אפרטהייד וסממנים פשיסטיים. מחלוקת מלומדים נפלה ביניהם, האם הגזענות של חברי הכנסת סמוטריץ' וזוהר מתקרבת לנאציזם כגישתו של פרופסור שטרנהל, או שמא זהו נאציזם לכל דבר ועניין, גם אם הוא יוצא מבית המדרש של קורבנות הנאציזם ההיסטורי, כגישתו של פרופסור בלטמן. לפני חודש מתחה שרת המשפטים ביקורת חריפה על שורה של פסקי דין של בג"ץ שהעדיפו לגישתה ערכי זכויות אדם אוניברסליים על פני שיקולים לאומיים ויהודיים. כל פסקי הדין שהזכירה ניתנו בעתירות של האגודה לזכויות האזרח. בג"ץ קעדן, בו זכיתי לייצג ביחד עם נטע זיו את משפחת קעדן שביקשה לבנות את ביתה על מגרש ביישוב קציר, פסקי הדין בסדרת העתירות שהגשנו ביחד עם הארגונים שעוסקים בזכויותיהם של הפליטים ומבקשי המקלט נגד התיקונים לחוק מניעת הסתננות שיסדו את מתקן הכליאה חולות, גם נגד פסקי הדין שאישרו פעמיים על חודו של כל את חוק האזרחות שמונע מבני זוג פלסטינים של ישראלים לקבל מעמד בישראל, היה לשרה מה להגיד. איילת שקד הביעה אכזבה מכך שהפרקליטות הסבירה את הרקע לחקיקת החוק רק בטיעון הביטחוני ולא התייחסה למניעים לאומיים דמוגרפיים להצדקת חקיקתו. לגישתה הייתה הפרקליטות צריכה לטעון, ובג"ץ היה צריך לקבל, שיש מקום לשמור על רוב יהודי גם במחיר של פגיעה לא פשוטה בזכויות. אני מאמין ומקווה שלו היה נשמע הטיעון הדמוגרפי לא רק בטיעון שלנו נגד החוק, אלא גם בטיעון מצד המדינה, בתמיכה בחוק התוצאה הייתה שונה. פסקי דין אלה הם אחד מהכתמים השחורים ביותר בתולדות בית המשפט העליון, ואפילו נגדם יש לשרת המשפטים ביקורת. התפקיד שלנו בקהילת זכויות האדם הוא כפול, להטיל אור על הפינות האפלות ביותר, בהן שולטים העוול, האפליה, הקיפוח ושלילת הזכויות מצד אחד, ולהביא אור באמצעות תיקון ההפרות מצד שני. עלינו להכיר בעוולות העבר ובהן הנכבה, היחס למהגרים ממדינות ערב בשנותיה הראשונות של המדינה, הטלת ממשל צבאי על הציבור הפלסטיני בישראל ולנסות לתקן עוולות אלה. בראש ובראשונה עלינו לטפל בעוולות ההווה ובראשן הכיבוש המתמשך מזה למעלה מיובל שנים. מלבד העובדה שהייאוש הוא לא אופציה למי שחפץ חיים בחבל ארץ משוסע זה, עדיין לא הכל אבוד. המחאה הציבורית נגד גירוש הפליטים ומבקשי המקלט, כמו גם הדיון בבג"ץ היום, מעוררים תקווה ומעידים כי עדיין קיימים נוגדנים בריאים במערכת החיסון החברתית שלנו. וזו הזדמנות לברך את קלת הפרס,
סיגל קוק אביבי, שהיא העותרת הראשונה בעתירה נגד הגירוש. ואת איתי, ואת עורך דין איתי מק, שיזם את העתירה. וגם הוא נמצא איתנו כאן היום, שיזם את העתירה כמו עתירות רבות אחרות, במאבק נגד עוולות שישראל שותפה להם בארץ וברחבי העולם. נכון, קשה הרבה יותר לאחד את הכוחות למען הנפת הדגלים האוניברסליים נגד הכיבוש, נגד הגירוש של קהילות פלסטיניות, של תושבי כפר אל-עראקיב ושל פליטים, ונגד העוולות שפוגעות באוכלוסיות מוחלשות כה רבות. אבל עלינו להמשיך במאמצים לכך. לסיום, ומבלי לחטוא בצניעות יתר, העבודה באגודה היא עבודת צוות. במהלך 28 השנים האחרונות זכיתי לעבוד עם דורות של אנשים נפלאים, נשים מחויבות, פעילים יצירתיים ומסורים. גדלתי באגודה, צמחתי בה, אני מקווה שגם סייעתי לגדל ולהצמיח אחרים. וכמובן שלא מדובר רק באורחי ובאורחות דין, שכן כפי שאני נוהג לומר מזה שנים על משקל האמרה הידועה, שמלחמה העניין רציני מדי מכדי להפקידו בידי גנרלים, כך זכויות האדם הן עניין רציני מדי מכדי להפקירו בידי משפטנים. תקצר העירייה מלהזכיר את כולכם, אבל הפרס הזה שייך לכם כפי שהוא שייך לי. תודה לכולכם. הם פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה. לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם. אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. פחונים, מבנים הרעיים. האם כך באמת רוצות לגור משפחות בשנות ה-2000? כ-70 אלף בדואים מתגוררים בנגב ללא תשתיות של מים, חשמל, כבישים ושירותים בסיסיים כמו מוסדות חינוך, בריאות ותחבורה ציבורית. אין לנו גנים, אין לנו בית ספר, אין קופת חולים, אין שום שירות ממשלתי בכפר. יש בעיית שירותי בריאות, יש פה אנשים שהם חולים וזקוקים לכל מיני שירותים והם לא מקבלים את זה. יש בעיה של תחבורה, ילדים נוסעים מפה איזה 8-10 קילומטר. בן אדם יושן בסוכה 4 מטר על 4 מטר, אז יכול לעשות לילדים שלו אוכל? לא יכול. יכול לעשות לילדים שלו מקלחת? הילדים שלנו עושים את הקקי שלהם בבדלי. כל היום אנחנו יושבים לתחת מהיוטה הזה בחום הקשה. אף אחד לא מרגיש איך אנחנו חיים. הבדואים נלחמים על הבית שלהם למרות המראה הרעי שלו. כי כשאתה נמצא תחת צבבי הריסה ובנייה חוזרים ונשנים, כל מה שיתאפשר לך זה לבנות אוהל או פחון. בדואים בנגב לא בוחרים לחיות בפחונים. הם נאלצים לחיות בפחונים. מכיוון שכל הפחונים האלה שתועה לאורך כל כביש 25 ו-31 ו-40, זה בתים לא חוקיים מבחינת המדינה. אז כל יום הם יכולים לבוא ולהרוס. עכשיו, תראי את ההבדל בין להרוס בית מפח או להרוס בית שבנוי מביטון. ואין אדם אחד בתוך הכפרים הלא מוכרים שלא רוצה לשפר את תנאי החיים שלו. אין אדם אחד כזה. ועדת גולדברג, תוכנית פראוור, מתווה בגין, הרבה מאוד תוכניות יזמה המדינה לאזרחי ישראל הבדואים. כן, כן, להכרה, לא, לא להכירה.
כולם מתחילים ונגמרים בפינוי כפוי לעיירות שהוקמו עבורם. הבדואים, לפחות חלקם, מתעקשים להישאר בקרקע אותה ירשו מזה דורות, או אליה הועברו על ידי המדינה לפני עשורים רבים. הם רוצים לשמור על אורך חיים כפרי, לעבוד בחקלאות אך גם לחיות בכבוד עם שירותי בריאות וחינוך שלא נופלים באיכותם מכל יישוב כפרי יהודי. אני חושבת שהאינטרס של הממסד הישראלי צריך להיות קודם כל להשתחרר מהתפיסות שלו עצמו, שלבוא מלמעלה ולתרבט את הבדואים ולחנך אותם ולהעביר אותם איזשהו תהליך של להפוך לבני אדם כמוהם כביכול. כשאתה מביא בדואי בצורת החיים שלו היום, אתה מכניס אותו לתוך יישוב. בתוך היישוב הזה הוא זכה אך ורק לבית. נכון שזה בית יפה ונחמד, אבל כאן הוא מאבד ערכים. ולכן זה משפיע עליו. משפיע עליו נפשית, משפיע עליו תרבותית. במפגש שלי עם כל מיני גורמים מול הממסד הישראלי, הם תמיד מספרים על הכוונות הטובות שלהם בלעזור לבדואים. תוך כדי הכוונות האלו, הם מספרים נרטיב שהוא שונה לגמרי מהנרטיב המתקיים פה בנגב. שלטון שרוצה לרכז אוכלוסייה בעיירות, התקשה לשכנע כי הוא פועל לטובת הבדואים. כל עוד לתושבים היהודים ניתנת הבחירה בין חיים בעיר, בכפר, במושב, בקיבוץ ובחוות בודדים. המדינה תדאג לכל התשתיות וצורת ההתיישבות שיבחרו היהודים. אפילו יש לכך משרד ממשלתי מיוחד. הם בעצם אומרים, כמו שאתם הכרתם באורח חיים שלם בקיבוצים ובמושבים, ותכננתם את הקיבוצים והמושבים בהתאם לאותה אידיאולוגיה שהייתה נכונה לאותה תקופה, אנא מכם, תאפשרו גם לתכנון שאתם מתכננים עבורנו, יישובים עבורנו, תתכננו אותם בהתאם לאורח החיים שלנו ולצרכים שלנו. למה המדינה נותנת ליהודי בחכירה? ולי הבדואי, הקרקע שלי, למה לא עוזרת לי? ושם הדברים כולם מסובסדים, עוזרים לו בכל מיני דברים. ולמה אני אלך לעבוד אצלו? למה אני לא אעבוד באדמה שלי? לא היה לנו מובטל אחד. היום הפכו אותנו, אחרי כל ההריסות, ליותר מ-70% מובטלים. אנחנו היצרנים של חלב הגמלים. אנחנו היצרנים של הדברים האורגני. אנחנו היצרנים של הלבני. אנחנו היצרנים של הזעתר והשמן זית. היום המדינה והמדיניות שלה הפכה אותי לצרכן. הבוס הוא יהודי ומשתמש בכל התרבות שלנו. בכל התרבות שלנו מביא את הפועלים, הבדואים עובדים אצלו והם עבדים. התכנון הקיים היום בכלל לא תורם לצמיחה של החברה הבדואית, אלא ממש הוא מנציח את העוני, מנציח את האבטלה ואת המריבות בתוך החברה. כל בן אדם רוצה ליישם חלום. אני רוצה ליישם חלום. רוצה ליישם את החלום שלי במושב חקלאי. 200 משפחות יהודיות אתה נותן להם מושב חקלאי של 10,000 ו-15,000 דונם. אנחנו מביאים לך 700 משפחות שמעוניינות לתהליך הזה, לתת להם באדמה שלהם מושב חקלאי שיכולים לגדל את הכבשים שלהם, יכולים ללכת עם התרבות שלהם, ואתה תראה שאנחנו אסטיגמה אחרת.